יום חמישי, יום חמישי פה התלמידים מקיימים את מצוות עונג שבת, הולכים קונים קניין לשבת. שניהם ישראל. טוב. רב ורבותיי, נתחיל משהו. עם פרשת השבוע, ואז ניכנס להלכה. כתוב בפרשה, ויאמר לעזר הכהן אל אנשי הצבא, באים אל המלחמה, זאת חוקת התורה. שרציבה אדוני את משה, אך את הזהב ואת הכסף, את הנחושת, את הברזל, את הבדיל ואת העופר, את כל דבר אשר יבוא באש, תעבירו באש ותאר, אך במי נדע את חטא, וכל אשר לא יבוא באש, תעבירו במים. זה אומרת הגמרא, הכלל הגדול שלנו, כבולעו, כך בולטו. שם ישמעך. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. שואל הרמב"ן, קושייה עצומה. אומר, לפני מלחמת מדיין, עם ישראל נלחם עם עוד מדינות. מי? עם סיחון ואוג. נכון או לא, אביליהו? סיחון ואוג. השואל הרמב"ן, למה התורה ציוותה כבולעו כחבותו, להגיל את הכלים, להכשיר את הכלים, רק במלחמת מדיין? מה מלחמת סיחון ואוג? שם לא צריך להכשיר את הכלים? זה כלים של גויים וזה כלים של גויים. מה? לא ילכו שלל? אולי, אולי, יכול להיות, אבל היה מותר להם אפילו חזיר. אומר הרמב"ן, לא נראה מה התירוץ. אומר הרמב"ן והטעם, הקושייה מובנת, כן, מורי ורבותיי? קושייה מובנת. אומר הרמב"ן והטעם, כסיחון ואוג מלכי האמוריים וארצם מנחלת ישראלי. והורתה להם כל שללם, אפילו האיסורים, שנאמר, ובתים מלאים כל טוב. מה זה בתים מלאים כל טוב? מה זה כל טוב? איזה? אומרת הגמרא בחולין, אפילו קטלה דחזירי ישתר אליהו, אפילו חתיכות חזיר, הותר לעם ישראל לאכול במלחמה. אפילו חתיכות חזיר. אבל, אומר הרמב"ן, מדיין לא היה שלהם ולא לקחו את ארצם, רק ננקון מקמתם, הרגו אותם ולקחו שללם, ולכך נהג האסור בכליהם. זאת אומרת, אומר לפי הרמב"ן, כנראה שלקחו שלל גם פה, גם פה. נכון שפה התורה מפרטת בפרשה שלנו את החמורים, את הבקר, את הסוסים, כל האדם, כל מה ששללו, התורה מפרטת, נכון? מכס וכו'. שם לא, התורה לא פרטה, אבל זה לא תורה של הרמב"ן. הרמב"ן אומר שמדיין לא היה מנחלת ישראל, סיחון ואוג היה מנחלת ישראל. אז ממילא אם סיחון ואוג מנחלת ישראל, לא צריך להכשיר את הכלים, הותר להם. מה? אז מה לך? הוא אומר, הגמרא אומרת, אפילו חתיכות חזיר הותרו להם, כל שכן מה שבלוע בכלים. רבי אליהו, מה שאתה שואל עכשיו הגמרא שואלת. הגמרא מסתפקת, מה הדין עם החתיכות חזיר שנשאר להם לאחרי המלחמה? מותרים או אסורים? ומה הגמרא אומרת? הואיל וישתרה, ישתרה, אז מכאן הרב עובדיה מביא את ההיתר של, מה, איזה היתר הרב מביא מהאמרה הזאת, הואיל וישתרה, ישתרה? ברוך הבא רבי משה, איזה היתר? הרב שואל, מה הדין בשר שנשאר משבת, לא הזאתי, שבת הבאה. שבת הבאה אנחנו כבר נהיה בחודש אב, הבא עלינו לטובה בעזרת השם, במיני בית המקדש. אז אומר הרב, אם אדם נשאר לו בשר ממלווה מלכה, יאכל או לא יאכל? יאכל. יפה, הנה רבי אליהו הוסיף את המשפט. אם רגיל לאכול, לא רק פתאום בא לו במוצאי שבת, לא. עם כל מוצא שבת עורר, אוכל חרש זאבזי, עם גונדי, זה מותר. אם לא, לא, אין כזה דבר. אין, אין לפעמים, אין לי אף פתאום לפעמים. בדיוק, נכון מאוד. מצוין אמרת הרבי משה, ולכן אומר הרב, הואיל וישתרה, ישתרה. אז זו תשובה לשאלתך, מה שנשאר להם אחר כך, אני מדבר פה על המלחמה. לא, אז כל שכן, כל שכן, אם מותר להם חתיכות חזיר, אז הבעול הבקילים בטח שהותר להם. לכן אומר הרמב"ן,
במדיין זה לא הותר להם. בסיחון ואוג זה הותר להם, ולכן לא היה צריך להכשיר את הכלים, אבל במלחמת מדיין לא הותר להם, ולכן התורה ציפתה רק על הגלת כלים במלחמת מדיין. ככה מתרץ הרמב"ן. אנחנו הבאנו בספר תירוץ של האור חדש, תירוץ נפלא ביותר, שמעו איזה חידוש. אומר, הגמרא אומרת בעבודה זרה, שלושה עמדה להם חמה. מי אלה השלושה שעמדה להם חמה? ישוע בן נון, כולם יהודים, הלאה? בן נקדימון, בן גוריון ומשה רבנו, יפה מאוד. הגמרא אומרת שלא ייתכן שהתלמיד היה יותר גדול מהרב. אומר, איפה עמדה המחמה למשה רבנו? לא כתוב בתורה, זה רק לומדים את זה, נכון? איפה עמדה למחמה, רבי משה? איפה? עמלק? לא, עמלק כתוב שזה היה עד השקיעה. זה לא כתוב שעמדה לו חמה. יכול להיות ברקע רגיל? יכול, לא, זה איך תוספת שלך, כל הכל, עכשיו? אומר, האור חדש. מה? ישוע כתוב, עד הערב, כן? כתוב שם, עד עמדה לו חמה, כתוב שעמדו לו את הידיים עד שבחלו של ישוע את המלך ודמו לפי חרב, זה הזמן. אבל איפה עמדה לו חמה, אומר האור חדש? במלחמת סיחון ואוג. עכשיו שימו לב איזה חידוש גדול, שימו לב איזה חידוש, שימו לב. אומר, אם במלחמת סיחון ואוג עמדה לו חמה, זאת אומרת שהכלים כבר עברו עליהם 24 שעות, אז הכלים היו לאו בני יומם. אם הם היו לאו בני יומם, אז מה הדין? לא צריך להכשיר את הכלים. לכן בסיחון ואוג לא צוותה התורה להכשיר את הכלים, אבל פה במלחמת מדיין, אמרנו, לפי ההלכה, אם אדם בישל גם בכלי טרף, הלך לחוץ לארץ, בישל בכלי טרף אוכל, האוכל מותר. כן, בדיוק. הגמרא אומרת, אם הוא לא יודע, סתם כלים, לא בן יומו ענינו. גם היום בזמן שלנו, אדם לקח כלי חלבי, לא בן יומו, בישל בו בשר, או לקח בשרי, לא בן יומו, בישל לו חלב, הכלי התבשיל מותר, הכלי צריך עגלה. אומר, אבל במלחמת מדיין, מלחמת מדיין, תקשיבו, שלושת הדיינים, תקשיבו. במלחמת מדיין לא היה עמדה לוחמה למשה רבנו. המלחמה ארכה פחות מ-24 שעות. ממילא הכלים היו בני יומן, ממילא היה צריך להכשיר את הכלים. תירוץ נפלא, נכון? יפה. דרך אגב, בסוגריים אני אומר, הפרמטר הזה של כלי לב בני יומו זה פרמטר... איך? גם אם עבד 24 שעות, שהבחירה צריך לעשות, רק בדעבד אם הוא יותר מותר. נכון, במלחמה, אבל לא ציוו אותם להכשיר את הכלים, אי אפשר להכשיר במלחמה כלים. לכן הוא אמר שחזרו מהמלחמה. בסוגריים אני אומר, מוריי ורבותיי, הפרמטר הזה של בין יומו לא בין יומו, זה פרמטר מאוד הכרחי בהלכה. למה? אני אגיד לכם למה. יש לנו מחלוקת שולחן ערוך ורמה, מחלוקת מפורסמת, מה הדין כלי? שרוב השנה השתמשת בו בצונן, כוס, שתית בו קוקה קולה, ספרייט, פינק, כל המשקאות הקלים. מדי פעם עשית נס קפה. לא שימושו. או, ועכשיו נטרף לך הכלי, מישהו שם שם לך מרק בשרי, רותח, ועכשיו אתה רוצה לשתות בכלי הזה נס קפה. אז זה כל זכוכית או לא? דבר, נגיד לא זכוכית, נגיד... גם זכוכית אולי לשיטת המחמירים, כוס, נגיד כוס מתכת. או למשל אפילו סיר, בוא נגיד לך סיר. סיר מתכת. רוב השנה, אתה משתמש במים קרים, אתה לא... מדי פעם אתה מבשל. ונטרף לך הכלי. איך אתה מכשיר אותו? לפי רוב התשמיש? או לפי מיעוט התשמיש? אז פה אמר לנו רבי משה נכון מאוד, מחלוקת שולחן ערוך והרמה. לפי שולחן ערוך, רוב תשמישו. אם זה רוב אותו בקר, קר, תשטוף אותו במים קרים. לפי הרמה, במיעוט. שואל, רגע, רבותיי, תשימו לב לשאלה. שואל האור לציון, עוד אחרונים, קושייה עצומה, איך ייתכן לומר להכשיר אותו בקר? אבל הכלי הזה נטרף בחם. אז איך אתה מכשיר אותו בקר? כבולו, כך בולטו, מה יעזור לי רוב את השמישו? אבל פה הכלי נטרף בחם. או, מה, כמה זמן עבר ממה? 24 שעות, מעדן. או,
מבורך. אומר האור לציון, הוא מתרץ, היות, אם עבר 24 שעות, הכלי הזה לא בן יומו, נותן טעם לפגם, בדרבנן אפשר להקל ללכת אחרי אור תשמישו. אבל אולי התירוץ הזה לא יעזור לנו מה שמרן כתב בתור אור תשמישו. זה כזה לכזה דבר להגיד. זה פלא עצום. מה יעזור לי? דבר שנטרף בחם, תכשיר אותו בכלל. אל תכשיר בכלל, זה אותו דבר. לכן צריך להגיע לנקודה הזאת שזה לא בן יומו. אם זה בן יומו, אין, אי אפשר להכשיר את הכלי. גם בתנורים, הרבה אנשים שואלים, אני מקבל טלפונים. נטרף התנור, לא נטרף, אני רוצה לעשות חלות, עשיתי שם חלבין, אני רוצה לעשות חלות, אחרי זה לאכול את זה בשרי. ברגע שעובר 24 שעות זה הרבה יותר קל. אתה מדבר על, כן, דבר שעובר תשמישו, אבל דבר שהוא, אבל כלי שהוא על האש בדרך כלל היום, כלי על האש, אין כזה דבר עובר תשמישו בקר, עובר תשמישו בחם. כלי על האש, היום כלי מתכת, אף אחד לא עושה שם קר. לא, רק חם. מי שם שם קר? דרך אגב, גם הרמ"א כתב, הרמ"א כתב חידוש להלכה, גם ספרדים נוהגים ככה. אני קיבלתי עכשיו כלי מהגוי, כלי ישן. עכשיו אני רוצה רק לשים שם דברים קרים, לא לחמם. לשים אותו שם בכל מיני דברים, לאחסן דברים. האם צריך להכשיר אותו לפני שהוא נכנס לבית? או לא, אתה לא צריך, אתה לא תוציא את הבלוע. אתה רק שם דברים קרים. מה הדין? המקרה בעיה, אז אני לא צריך להכשיר. זה ההלכה. אה? למה? אני לא רוצה להשתמש בחם, רק בקר. או, יפה, אומר הרמ"א, כך נפסק להלכה. אתה שומע? אתה תקשיב. לא, כי אתה טעית, רבי שלמה. כן, אז עכשיו אני אגיד לך למה טעית. הרמ"א כותב שהיות ולפעמים אדם כן יבוא לבשל, להשתמש בחם, גזרו עליו שיכשיר את הכלי. אפילו שיכול להיות בקר. זה טעות של הרבה אנשים, אנשים לא יודעים את זה. נכון, היום זה לא מצוי, לא מצוי, אבל מה כן מצוי? אתה הולך להכשיר, להגעיל את הכלי, יש לך מודעה, כלים חדשים בשעה 10, כלים שניים בשעה 12. מאיפה בחומרה הזאת להכשיר כלים חדשים? כלי חדש, קניתי חדש, צריך להטביל, לא להגעיל. אז הוא אומר החכם פה, זה נכון, שבסירי סולטם, כל הסירים המבריקים, יש שם חומר שהוא בא משומן אסור באכילה. אז הרב יביע עומר בשתי תירוצים, נכון. שני תירוצים הרב כותם למה הספרדים לא נהגו להחמיר. תירוץ אחד אומר, בזמננו רוב החומרים כבר פגומים. זה לא שומן שהוא אסור, גם אם שומן אסור זה כבר בטל מאכילת כלב, זה חומרים כימיים, זה לא ראוי לאכילה. אבל כותב הרב עוד תירוץ נפלא ביותר. אומר, מי יודע בכמה מעלות מכניסים את החומר הזה המבריק לסירים? 2,000-3,000 מעלות. לא יעזור לה, עם 100 מעלות, גם היית מבשל פעם אחת כבר היה יוצא הברקה. אתה רואה הרב שאתה מבשל, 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 החומר המברית נשאר. אז אומר הרב, איך 100 מעלות יוציא מה שב-2,000-3,000 מעלות הכניסו? לא, יש להם חומרים מיוחדים. לא, אל תדאג, יש להם חומרים, יש להם הכל, אל תדאג. אז לכן אנחנו לא קיבלנו את החומרה הזאת. עכשיו נשאל אתכם שאלה. איפה כתוב בתורה, למדנו עכשיו להגיל כלים, כתוב בתורה פרשת השבוע. איפה כתוב בתורה להטביל כלים? זה, סליחה, זה כבול כחפולתו, מחילה. נו, זה כבול אור כחפולתו. מה שבא ממים, מה שיבוא באש, באש, ובמים, במים. זה לא המקור. מטהר זה הכוונה שמותר יהיה טהור לאכילה. לא, אז התפילה, זה גם כתוב בפרשה, אבל בארבע מילים שלא שמתם לב. הגמרא, התורה אומרת, אך במי נידה, התחתה. מה זה מי נידה? מים שהנידה טובלת בהם. זאת אומרת, הרבה אנשים גם לא יודעים את העניין הזה, יש הבדל בין מקווה של גברים למקווה של נשים וכלים. מקווה של נשים וכלים, זה מקווה שחייב להיות לו השקה לאוצר של מקשמים. יש בכל מקווה אוצר, חדר שאתה לא רואה אותו, חדר מוסווה עם מנעול, שם יש אוצר של מי גשמים. ברגע שהאישה צריכה לטבול, יש השקה, צינור שהוא מחבר בין האוצר של המי גשמים
לבין המקווה של אנשים או של הכלים. חייב להיות פתח. מקווה של גברים לא חייב להיות לו פתח. גבר יכול להיות גם לטבול בבריכה. יש, לא תמיד, תלוי במקווה, זה לא תמיד פתוח, לא פתוח. היה מקווה בירושלים לפני כמה עשרות שנים, אולי סיפרתי לכם, בליל שבת אחת, שנשים טבלו במקווה בירושלים, התברר שהפקק היה סתום. אז מה עושים? לקחו גוי, לא היה, אבל לא היה. הם טבלו ואחרי זה התברר שהיה סגור. לקחו גוי עם רמקול בליל שבת, בליל שבת. לא, אין כבר, היה סגור. מי שטבלה אסורה לבעלה. אין, זה לא עוזר. לא, תלך לבריכה אותו דבר. אין, לא יעזור, לא יעזור. לא, בסדר, לא ידעו, עכשיו ידעו אותם. זה כמו אכילה בכיפור, אותו דבר, איסור כרת. לא, אבל יש תורדים כלים, לכן אמרתי, במקווה של גברים, אם אדם מגביל כלי, חייב לראות אם יש שם פקק פתוח, אם הוא לא מבין בזה, שישאל את האחראי, אם יש שם את ההשקה. אם ההשקה לא מחוברת, אז המקווה זה פסול. זה המשותף למקווה אנשים וכלים. מה? כי הלך משבת מי? יש הלך כן. נגמר. חכה עוד יום. עוד 24 שעות. עכשיו, מה השאלה שלי? מה השאלה שלי? הרמב"ן תרץ לנו, מורי ורבותיי, למה התורה ציוותה על הכשרת כלים במלחמת מדיין ולא במלחמת סיחון ואוג. אמרנו את התירוץ. מה עם תפילת כלים? למה הרמב"ן לא שאלה תפילת כלים? מדוע התורה ציוותה לטביל את הכלים במלחמת מדיין ולא בסיחון ואוג? הרי גם בסיחון ואוג, האדם שלקח כלי, חייב להטביל את הכלי. אם תהיה לך מה צריך לעשות ממדיאן, מה כל פעם צריכה להחזר? אבל תהית, מדיאן היה אחרי סיחון ואוג. איך? נפל לך התירוץ. סיחון ואוג גם בפרשת חוקת. מדיאן זה פרשת השבוע, זה ערב הכניסה לארץ ישראל. אין לו דעה מאוחר בתורה, מה קרה לך? לא בתורה, בסדר הכרונולוגי. מדיאן זה כבר אוטוטו כניסה לארץ ישראל. פה נפלת. אני לא נופל, רגע. אחרי נראה את התשובה, אני אוכיח לך. קודם כל, אתה לא שמעת את התירוץ של הרמב"ן במה שהיה להגלת כלים. אבל לא משנה, זה כבר השלמה, תגידו לך. זה לא כתוב בספר הזה, זה כתוב בספר הזה. וגם... אתה יכול להיות מביא ספר חדש? זה לא חדש, כבר כמה שנים, כבר שבע שנים, אבל לא משנה. זה לא למחירה. צבעוני פה, מי שרוצה לרכוש, הבאנו אותו פה. לא שכחנו, זה גם פה, זה כתוב. מה אתה אומר? או, בוא נראה את התירוץ ונגיד למה הוא תמוע. אומר השבט סופר, זה היה אחד מצאצאי החתם סופר. אומר, שימו לב, משעה שניתנה ארץ ישראל לאברהם אבינו, זכה בה ובמה שבתוכה, כלומר גם בקרקע. ובכלל זה, גם המתכות היוצאות מן הקרקע. הוא אומר, איפה הוא מוצאים ברזל? ברזל לנחושת. אומר, גם הכלים שיוצאים מהאדמה לא צריכים טבילה. אומר, למה זה דומה? לאדם שנותן לו כסף לאומן לעשות כלי. אחד הפתרונות בכלים חשמליים, כולם יודעים. נכון, שאדם מפחד להטביל את הקומקום החשמלי או את הטוסטר, נכון, מה הוא עושה? מפרק, ואז זה נחשב כאילו הוא עושה. אומר, אולי מה שלקחו במלחמת מדיין, היה טעון תפילה, למה? כי הארץ הזאת לא הייתה שייכת להם. אז זה מה שאומר רבי אליהו ברך, זה מה שכתוב פה. עוד רגע נקשה על זה. הוא אומר, סיחון ואוג מה הרמב"ן תרץ, מי שאיחר פה. סיחון ואוג מה הרמב"ן תרץ, זה היה שייך לארץ ישראל. ממילא, לא צריך עכשיו עוד כלים, לא צריך תפילת כלים. אתה לוקח כלי מגוי, אתה חייב להקביל אותו. אבל, פשוטו. רגע, אבל. אבל הקרקע של מי? אני מביא בכל מקומות בעולם. כדים, הם דרך אגויים, ואוטומטי יתובל אותם. עוד רגע נענה על השאלה שלך, אבל קודם אני אומר מה התירוץ. אומר השבט סופר, שבעצם הקרקע של סיחון ואוג הייתה שייכת לארץ ישראל. אז זה לא רק פותר לי את ההכשרת כלים, כמו שהרמב"ן אומר,
גם את התמילת כלים זה פותר לי, למה? הקרקע שלי שייכת לי, גם הברזת שלי, לכן פתור מתבילת כלים. אבל מה קשה לזה מורה ורבותיי, קושייה עצומה. אומר, שואל הגאון, הרב וייס, בעל מנחת יצחק, הכרתם אותו בוודאי, היה רעבד העדה החרדית. הוא אומר, אני לא מבין, נגיד שהקרקע שלי, אבל אומן קונה, הגמרא אומרת, בשבח כלי, אז ברגע שהגוי גמר לי את הכלי, עשה לי את הכלי, מה זה משנה שהמתכת שלי? אבל אם הגוי עשה את הכלי, חייב תפילה, אז התירוץ הזה תמוה מאוד. קושייה מתבקשת, מה שנקרא. אבל גם על זה יש תירוץ. הבאנו פה את אחד התירוצים, אומר כזה דבר. כתוב במלחמה, ואתם חנו מחוץ למחנה שבעת ימים. זה כתוב במלחמת מדיין. למה במלחמת סיחון ואוג לא כתוב, ואתם חנו מחוץ למחנה שבעת ימים? איפה טהרה? אנשים הרגו אנשים. מלחמה. שבעת ימים תתאר. למה זה לא כתוב במלחמת סיחון ואוג, רק במלחמת מדיין? אומר, במלחמת סיחון ואוג יצאו כל ישראל למלחמה. אז מה? יש לנו כלל. טומאה הותרה, הותרה בציבור. כמה במלחמת מדיין השתתפו במלחמה? מי יודע? 12. או, יפה. יפה, דייק. רש"י, לרבות? יפה מאוד. עוד רגע נדבר על זה, יפה מאוד. כתוב, אני אסביר, לא הקשבת, כי לא הבנת, כי קמת באמצע השיעור, מה אתה חושב? לא, מה שהוא אמר? אתה עזבני יום ממים עזבקה. מה הוא אמר בכלל? אני אסביר. מורי ורבותיי, כתוב הזוהר הקדוש, אלף למטה. מה זה אומר מהזוהר הקדוש? אלף לומדים ואלף למחמת. מצוין, רש"י לא כותב ככה. מה הוא כותב? רש"י כותב, אלף למטה. למה התורה אומרת אלף למטה, אלף למטה? תכתוב אלף למטה פעם אחת. אלא לרבות שבט לוי. כלומר, אף על פי ששבט לוי היו לומדים תורה, במלחמת מדיין יצאו גם שבט לוי, יצא אלינו כמה? 13,000. עוד רגע נקשה עליך. מורנו ורבנו. עוד רגע נקשה. אז כמו שלמדנו... רגע, תן לי לסיים משפט. אלף נלחמו, זה... לא. הזוהר הקדוש יש לו שיטה שאומרת אלף למטה, אלף לומדים תורה, חייב להיות חצי-חצי. בסדר, רגע. עוד רגע נגיע לזה גם. במלחמת סיחון ואוג, כל עם ישראל יוצא למלחמה. שכל עם ישראל יוצא למלחמה. וכולם טמאים, טומאה הותרה. בציבור, כן. אם ככה, לא הייתה צריכה התורה לכתוב, ואתם חנו מחוץ למחנה שבעת ימים. למה? אין טהרה, לא צריך להתאר, כולם טמאים, זה בסדר, טומאה הותרה, אפשר להקים קורבנות, אפשר להמשיך בכל העניינים. כן, אז אחרי זה, אבל לא עכשיו, לא באותו עניין. אומר, אבל ברגע שאתה יוצא 12,000 חלוצי צבא, כולם חייבים טבילה. עכשיו, מה הטעם של טבילת כלים? למה מטבילים כלים שנקנו מן הגוי? לנו מחלוקת ראשונים, הרשב"א מביא בשם הירושלמי, את הטעם שכולם מכירים, להוציא מרשות הטומאה של הגוי, להכניס לרשות הקדושה של ישראל. הראש אומר שזה גזרת הכתוב, לא נתעכב על זה, רק מראה לכם שהירושלמי, הוא לא נחשב כמו בבלי. אם כתוב בירושלמי טעם והראש חולק עליו, איך הראש חולק על ירושלמי? זה גמרא. בירושלמי יש הרבה גרסאות, יש הרבה... מה? הראשון. הירושלמי? היה גמרא. לכן הרב חיים קניבסקי, הוא באר ביאור על הירושלמי. למה? ממש הרבה גרסאות, הרבה דברים. אני אספר לכם סיפור קצר. הרב חיים קניבסקי חיבר איזה ספר. תוך חודש נמכרו 10,000 עותקים ממה שהוא כתב. תוך חודש. אבל אחרי זה קיבל מחלה, נכנס לבית חולים. בא אליו הרב שטיינמן לבקר אותו, אמר לו, מה אמר לו? הנה עין הרע, תראה מה עשית לעצמך. תוך חודש נמכרו 10,000 עותקים, תראה כבר גם את העין הרע לעצמך. אז הוא התפלא, אמר רב חיים לעצמו, איך, אבל החזון איש אמר, בני ברק לא היה עין הרע. כך הוא אמר. אז הוא אמר, בכל אופן, היה לו דוד, הרב לוין, היה לו דוד, שהוא היה מוציא לחש עין הרע, אמר שישלחו את השם שלו, שמריהו יוסף חיים, בן יעקב ישראל, שהוציא לו עין. ובכל אופן, תורים מה זה עין לרע, שהיא חזקה, גם התלמיד חכם יכולה לשלוט. לכן צריך להיזהר.
לא אומר לשים שום בגרביים ומלח בנעליים, לא, זה לא אומר את זה, אבל מה שכן צריך, הרב אזולאי, להתפלל, להתפלל שלא ישלוט עין הרע, כן? אוקיי, אז זה ככה בסוגריים. אומר, אם ככה כל מה שאנחנו משיטם טבילת כלים, להוציא מרשות התאומה של הוגו, להכניס לרשות הקדושה של ישראל, ובמלחמת סיחון ועוג לא היה עדיין דין תאומה, כי אמרנו תאומה תורה בציבור, לכן שם הכלים לא היו טעונים תבילה. זה ככה מתרץ אחרי של סופר על הקושיה הזאת. עכשיו נענה רגע בסוגריים מה שאתה אמרת. יש קושיה עצומה על מה שהוא אמר. הוא אמר, אלף למטה, אלף למטה, לרבות שבט לוי. אז כמה היו? 13,000. בתורה לא כתוב ככה. מה כתוב? 12,000 חלוצי צבא. וימסירו מאלפי ישראל אלף למטה. 12,000 חלוצי צבא. אז איך אתה אומר 13,000? קושיה עצומה. מה התירוץ? אני אגיד לך מה אומר האדמו"ר מגור. על מי נאמר בתורה האומר לאביו ולאמו לא ראיתיו? על איזה שבט זה נאמר? לוי. מה זה אומר? זה אומר ששבט לוי, מה שהיום אומרים בסלנג, לא רואה בעיניים. מה זה לא רואה בעיניים? מה זה לא רואה בעיניים? אתה עובד עגל? מיד! אבל זה אחיך! האומר לאביו לא יכול לומר איתי ואת אחיו לא הכיר ואת בניו, לא משנה, מי שעובד עבודה זרה, הורגים אותו. 3,000 אנשים הורגים. זה שבט לוי. זה אדם שהקדושה, הוא רואה בעיניים קדושה, לא רואה בעיניים. כמו פנחס. פנחס בן עזרא כהן, הולך רואה. עכשיו, שאל אתכם שאלה. עם ישראל רצה לצאת למלחמה הזאת או לא רצה לצאת למלחמה? לא רצה, למה לא רצה? מה זה הוא? למה לא רצה? תגיד, תמשיך. בגלל שזה תלוי במיטה. השם אמר למשה רבנו, תדע לך, נקום נקמת המדיינים. אחר? אמרו בני ישראל, מה? אנחנו נצא למלחמה ומשה רבנו אמות? לא, לא, תודה, בוא עולם. תשים את זה בסטנד ביי. תשים סטנד ביי, אנחנו, אל תדאג, אנחנו מסתדרים. משה רבנו, מיד, לא חיכה, אפילו שמיטתו תלויה בזה, הלך, יפה. כולם, היה צריך לשכנע אותם. וימסרו, כמו שאומרים, מה זה וימסרו? היו תנות בו, רבותיי, בורא עולם ציווה. בעל כורחה. שבט אחד, לא היה צריך לשכנע אותו. שבט לוי, למה? אם בורא עולם אומר, מה זה משנה משה רבינו ימות, לא ימות, מה זה? הרגו את האחים שלהם, יוצאים! מה כתוב בתורה? וימסרו מאלפי ישראל אלף למטה, 12,000, רק 12,000, היה צריך לשכנע. אבל שבט לוי, לא היה צריך לשכנע. מכאן רבותיי, הפסוקים מסודרים, ככילורים לעיניים, 13,000 יוצאו למלחמה, זה נכון. אבל מתוכם הרי 12,000 היה צריך לשכנע, 1,001 לא צריך לשכנע. אז זה מדויק או לא מדויק בפסוק? מה אתה אומר על זה? מי זה לא שם? האדמו"ר מגור. זה קצת שיהיה לכם קצת תירוץ חסידי גם זה, גם חסידי גם, כן. אם בשביל שלוש, אז שלח אותי הקדוש ברוך הוא לשמוע יפה מאוד. כאילו כל השיעורים שאני אומר, לא היה צריך. זה רק היה צריך עכשיו בלב. טוב, בסדר. לא, אין בעיה. זה באמת חידוש, זרתם על זה. חידוש טוב. תודה רבה על הפרגון, אני מאחל לך, נותן לך בחזרה גם. תראה, אנחנו צריכים לחדש קידושים, אבל גם לשמוע את ההלכות, שהאדם ידע את ההלכות, שקשורות. יפה מאוד. אז הרבה, אתה רוצה לשמוע עוד חידוש? שמע עוד חידוש. כתוב, ויצבעו על מדיין. איך צבעו על מדיין? אומר הספרי, הקיפו אותם, כמה רוחות? שלוש רוחות. שלוש רוחות, לא ארבע רוחות. למה? למה שלוש רוחות, רבי אליהו? לפה, למה? תהרוג אותם, ניקום. למה אתה נותן? אומר הרמב״ם, תראו איזה סברה של ראשונים. אומר הרמב״ם, כשצרים על עיר לתופסה, אין מקיפין אותה מה ברוחותיה, אלא משלוש רוחותיה.
ומניחים מקום לבורח ולכל מי שירצה למלא את הנפשו, שנאמר, ויצבעו על מדיין, כאשר ציווה השם עוד משה, מפי ישמעו למדו שכך ציווהו. למה אומר הרמב״ם? הוא לא מסביר, אומר הרמב״ם, שנצטווינו כשנצור על עיר להניח אחת מן הרוחות בלי מצור, זה הלכה, כאילו גם במלחמה היום, זה הלכה, שאם ירצי לברוח, אין להם דרך לנוץ משם, כי בזה נלמד להתנהג בחמלה אפילו עם אויבינו בעת המלחמה. ועוד, תיקון, שימו לב, שנפתח להם פתח שיברחו ולא יתחזקו לקראתנו. ברגע שאתה סוגר גוי, לא משנה מישהו, אומר אין, על החיים ועל המוות, יאללה נלחם עד סוף דם, אז יש הרוגים מפה, הרוגים מפה. לכן תראה מה התורה שלנו, איזה חוכמה יש שם. הכל כתוב בתורה איך להילחם, מה לעשות, איך לעשות. כמובן שאם יש פצצה מתקתקת, ואם יש מחבל שעשה, זה ודאי, זה אין שאלה. אסור לתת לו לברוח. אבל ברגע שיש גם אנשים מחפים מפשע, אז נותנים להם גם מקום לברוח. אז אומר התורה תמימה, הוא מבאר את זה, אם לא נניח להם פתח להימלט, היו נלחמים כולם כמתייאשים עד שירית כוחותיהם, והיה קשה כיבושם לפני ישראל. אז אתה מכביד על עצמך. מה שאין כן, אם יש מקום לנוס ולהימלט, אז הנה גם זה כתוב בפרשה שלנו. טוב, נגיד עוד משהו בשם החפץ חיים, ואז יהיה זמן, נגיד לראות עוד הלכה. אומר, שואל החפץ חיים, אתה אומר לי, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם את משה, אך את הזהב ואת הכסף וכו' וכו'. הוא שואל החפץ חיים, זה חוקת התורה? זה החוקה? אין תורה, אין תפילה, אין שבת, אין ציצית, זה חוקת התורה, מה גלת כלים? מה, בסדר, גלת כלים, זה המצווה בתורה. עד רבה, הרי הכשרת כלים, מברכים או לא מברכים, רבי דניאל? הכשרת כלים! לא מברכים, נו, למה לא מברכים? זה להחליט מאיסור. נו, אז מה? עד רבה, התורה ציוותה, למה לא מברכים? למה תפילת כלים כן והכשרת כלים לא? הכשרת כלים, אולי זה מה שאתה התכוונת, זה למנוע... עגלה, ליבון, יש גם ליבון, לא רק עגלה. להוציא את האיסור. להוציא את האיסור, אני לא מברך. להטביל שאני מכניס לקדושה, אני כן מברך. זה מה שאומרים הראשונים, אומרים שאתה מברך, שאדם שוחט. מה הוא מברך? שקדושה יותר צבענו על... על השחיקה. והוא לא אומר על, ואסור לאכול מהטריפה. נכון? לא מברך. אז למה שהאדם מתחתן, הרב אומר, שקדישנו ומצאתם הצבענו על העריות ואסר לנו את הארוסות. איזה ברכה, תגיד לי מה עכשיו אדם מתחתן, אתה מזכיר לי את העריות, הארוסות, מה זה הדברים האלה? תודה. והתיר לנו. והתיר לנו, אז מה, כמו שבשחיטה אתה לא מברך, עשה לנו את הטריפה. אז למה אדם מתחתן, אתה אומר, עשה לנו את הארוסות? זה הראש והרן שואלים את השאלה הזאת. אומר, יש הרבה תירוצים, התירוץ המתבקש. את השאלה, כן, למה הרב, שהאדם מתחתן, הוא מעריך, עשה לנו את הארוסות, התיר לנו את הנשואות, עשה לנו את העריות, סיפורים מספר מגילת אסתר. תגיד, יאללה, שנותן נשואה אצלנו, להתחתן, יאללה, מטבעת. בצורה נעשית בגוף הלא בפנצה. מה זאת אומרת? למה זה בהתחילה של הכלים דרך אפת, זה לא מצווה בקום של האדם. רגע, עכשיו אני אשאל עליך, יש מצווה להתחתן בתורה? איתה, שמעת מה אמרת? לא אמרתי פה ורבו, להתחתן! אבל אם לא תתחתן, איך תתחתן? או, אני אענה לך, אומר... אז אני אענה לך, אומר הראש, על ידי פילגש. אתה רוצה שכולם יהיו בהמות? לא אני אומר, זה הראש אומר, רבנו אשר. הראש אומר, וזה התירוץ שלו על הקושייה, אומר הראש, אין שום מצווה בתורה להתחתן. יש מצוות פורבו. פורבו זה מצווה אחת, זה המצווה הראשונה בתורה. בתורה לא כתוב, תתחתן. כתוב, כי ייקח איש אישה. מה זה כי ייקח? אז אני מסביר, מה זה כי אם ייקח איש אישה? יפה, אז כי ייקח איש אישה. מה אומר? זה לא מצווה. כמה מצוות יש לך בספר בראשית? שלוש. הורבו, גיד הנשה וברית מילה.
למה ארבע, איפה ארבע, תגיד להתחתן? על כן ירזו ואשת אביו ואת אמו, זה המלצה. שאדם לא יהיה כל הזמן אצל אביו ואמו, תודה רבה. אבל אין מצווה, רבותה, זה לא אני אומר, זה הראש אומר. כמובן שעכשיו לא יגיד לאחד אדם לאשתו, טוב רבותה, אשתי היקרה, אני יכול לפילגש להתראות. לא, לא אמרתי את זה. אבל זה, ואם אתה אומר להתחתן, זה לא מצווה, זה הכשר מצווה. אומר על הכשר מצווה, לא מברכים. ככה אומר הראש. לכן, אומר הראש, למה תקנו ברכה? אתה לא יכול לדעת, כשמצוות צוותה לנו להתחתן, זה שקר. אז מה אומרים? אומרים על קדושות ישראל שברו לעם, קידוש אותנו מכל העמים, ועשה לנו את העריות, עשה לנו את הארוסות, וכל זה על קדושות ישראל, משהו כללי. מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. למה אתה לא אומר, מקדש את החתן את הכלה? תברך, מקדש החתן את הכלה. לא מוכרים את זה. מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. איפה הקדוש ברוך הוא קידש את עם ישראל בחופה וקידושין? איפה? במעמד הר סיני. מה זה החופה? כפיית הר כגיגית. ביתר כגיגית, זה היה החופה. והקידושין מה זה היה? לוחות הברית. אוקיי? לוחות הברית, וגם על זה יש שאלה, לא נאריך. זו שאלה של המהרש"א שואל, המהרש"א שואל, למה משה רבנו שבר את הלוחות? הרי... היו כבדות. עוד פעם השטות שלך עכשיו. אני אוכל. רגע, אני לא סיימתי את השאלה. אומר המהרש"א, שואל המהרש"א, אם בורא עולם, שלח את משה רבנו מלכות הברית, לך קדש את עם ישראל. איך? כמו שהחתן מקדש את הכלה בטבעת, כך משה רבנו צריך לקדש את עם ישראל בלוחות הברית. מה אתה שובר? עדיין לא נתת את הלוחות. ואם החופה נעשתה, כבר שהשם נתן את הלוחות למשה, כבר עם ישראל נשוי, מה אתה שובר? זה כמו שכלה תשבור את הטבעת, אחרי שנתנו לה את הטבעת, זה לא יעזור, כבר את נשואה. אז המהרש"א מצרט שהיה פה, משה רבנו היה שליח בקידושין, על תנאי שעם ישראל לא עבוד עבודה זרה. וברגע שעם ישראל עבוד עבודה זרה, אני אקרוא קידושין למפריע. טוב, זה בסוגריים. אבל נסוג לענייננו. הוא שואל החפץ חיים. שתי קושיות. קושיה אחת, מה זה זאת חוקת התורה? זה החוקה של התורה, אז אמרנו, זה כל התורה, גלת כלים, זה. שאלה אחת. שאלה שנייה אומר, רבותיי, מה זה חוקה? מה? זה לא. יש חוק ויש חוקה. יפה מאוד. יפה מאוד. חוקה זה דבר בלי טעם. תגידו לי. כמו פרה אדומה. יפה מאוד. אני שואל, כבוא לא כך פולטו. זה בלי טעם? זה טעם הכי סברה, הכי נשמע. דבר לא נכון. דבר שנבלע באש, תוציא באש. דבר שנבלע בקר, תוציא בקר, דבר שנבלע בעירוי בכלי ראשון, תראה בכלי ראשון, זה הסברה הכי נשמעת. אז איך התורה קוראת את החוקה? זה דבר נשמע, דבר סביר, זה טעם. זה משפט, זה לא חוקה, נכון הרבה דיני. אז איך התורה קוראת את החוקה? אתה לא רואה מה יוצא בעצם. מה זה משנה? אתה עושה כי... רגע, מחילה, גם שאתה מבשל חלב בסיר בשרי... כמו פרה אדומה, אני לא יודע מה... רגע, שאתה מבשל חלב בסיר בשרי, גם אתה לא רואה את החלב. אתה שוטף את הסיר במים קרים, אתה לא רואה כלום. לא, תודה. עונה החפץ חיים, אומר החפץ חיים, תראו איזה תירוץ של החפץ חיים, אומר החפץ חיים, כל זה מורה ורבותיי, זה משל. אומר, אדם, לא עלינו, לא עליכם, נולד, לא שומע תורה מצוות. 20 שנה, 30 שנה, אכל טרפות ונבלות, אכל שקצים ורמסים, אכיל ליל שבתות, רק פתאום, ברוך השם, השם הערה אליו רוח טהרה ממרומים, כמו שרואים בדור הזה שלנו, חוזר בתשובה, לומד תורה, לומד תורה, לומד כמה, אחרי 5 שנים כבר מוסר שיעורי תורה. הלו, 30 שנה חיללת שבת, מה אתם טוב אחרי 5 שנים אתה מוסר תוך שיעורי תורה? וזה, מה, איך? הרי למדנו כבולעו, כך בולטו, אז 30 שנה. היית, זה? חכה 30 שנה כמו רבי עקיבא, תהיה 40 שנה, אחרי 4 שנה היה... וזה 40 שנה תלמד, אז אחרי בגיל 80 תוצא, תתחיל ללמוד, ללמד, מה, מי יתיר לך אחרי 5 שנים? זו שאלה או לא שאלה? אבל כבוא לא כך בולטו. אומר החפץ חיים, זה חוק, זה בלי טעם. איך אדם שהיה, לא רוצה להגיד את המאה החילוני, אני לא רוצה להגיד, אבל לא שומר תורה מצוות 30 שנה, אחר שקצים מרמסים, טפות ונבלות, פתאום אחרי 5 שנים נכנס לשבעה, לומד תורה, מסיים מסחתות, נהיה בקיא בתורה, חריף, מזכה את הרבים. אומר, זה חוק, זה לא ייתכן. ועל זה נאמר, כל דבר אשר יבוא באש, מה זה אש?
אש זה אש של התורה, התורה נמשלה לאש, אומר, זה כזה האדם שממלא את כסו, משך, פוסקים, לומד תורה, מבקיא בתורה, כן יכול לזכות את הרבים. כמו שרב שטיין מנאיה אומר, מתי האדם מרגיש שהוא יכול כבר למסוך שיעורי תורה, מתי? מתי האדם מרגיש את זה? מתי? הוא אומר, ברגע שאתה מרגיש שאתה כבר כלי קיבול, כבר אתה מלא, תשפוך כמו מים, המים פה, הכוס הזו יכול למלא עד הקצה. תשפוך עוד, מה יהיה? ישפך. ישפך. אומר גם אדם שהוא ממלא, ממלא את כסו, ממלא, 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 הוא מרגיש שהוא כבר רוצה לתת לרבים, שיעורי תורה. אומר, זה חוק, זה לא מובן. לכן הוא אומר, זאת חוקת התורה. מה זה חוק אותה תורה? אומר, זה הבסיס של כל התורה. שאדם ידע שאם הוא ממלא את כסו, לומד עוד מסכת, עוד מסכת, עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, זה הבסיס של התורה. אתה רוצה להתמלא תורה, תתמלא תורה. אומר החפץ חיים היה אומר, שמעתי שגם הרב חיים קניבסקי היה אומר את זה בדרך אחרת לאחד המשמשים שלו. הוא אמר, אתה יודע, אצל הליטאים לומדים הרבה גמרא, לא לומדים זוהר. אמר לו, אתה חייב ללמוד לפחות פעם אחת בחיים זוהר. לפחות. והחפץ חיים היה אומר את זה על אדם שלא סיים את הש"ס. אומר, לפחות פעם אחת סיים את הש"ס, אפילו בחצי הבנה, שלושת רבעי הבנה, לא בהבנה מלאה. למה? כי ברגע שאדם סיים מסכת, בעולם הבא יש אולמות של מסכתות. אולם של מסכת ברכות, שבת, עירובין, פסחים, שקלים, תענית, מגילה. שם אדם לא סיים תענית, חולין זה רק מי ש... אז מה יעשה? לא ייכנס? אומר החפץ חיים, ללמד פה בעולם הזה, אפילו בהבנה חלקית, שם כבר יהיו לו הזדמנות, יהיו לו אפשרות, ייתנו לו להיכנס, ללמוד את זה בהבנה מלאה. אבל לפחות פעם אחת בחיים שיסיים את הש"ס. אותו דבר גם זוהר. לפחות פעם אחת בחיים. ירושלמי, אותו דבר. עוד מסכת, עוד מסכת. כלומר, זה חוקה שאדם ממלא את כסו. זוהר אפשר לגרוס. אי אפשר, לא חובה, אי אפשר להבין כל. מה הציווי? מה? מה הציווי שאומר בזוהר? ללמוד את זה ולגרוס את זה. בדור שלנו כותבים האחרונים בראשם רב חיים ויטל, שהמעלה של הזוהר לגרוס אפילו בלי הבנה. אם אתה תחכה להבין את הזוהר, גם עוד 400 שנה אתה לא תבין. גם אנחנו. אם אדם אמר זה לבד תורה, אם ישכח, אפשר להביא לסיכון. אם הוא למד, אם לא למד? בדיוק. נכון, אבל מתוק מדבש, אם אתה תחכה להבין את כל ה-20 כרכים שם, לא יודע מתי תסיים. לפחות פעם אחת תגרוס, ואחרי זה אתה יכול להעמיק בזה. גם אותו דבר בהלכה. אם אדם עכשיו, טוב, רגע, אני לא עומד הלכה קודם בית יוסף. בית יוסף, שולחן ערוך, שחטת, רבי, מאיפה תגיע? איפה אתה, מתי תסיים? אדם צריך ללמוד משנה ברורה. אלקוט יוסף, שיהיה לו את הבסיס ההלכתי, ואחרי זה ירצה להעמיק, יעמיק, בוודאי. וכל את הבסיס ההלכתי הוא חייב לדעת. לדעת איך לשמור שבת, איך לבשר בחלב, איך אדם את הבשר בחלב, מה ההלכות? אדם, נכניס כלי חלבי לכלי בשרי, כפית חלבי לסיר בשרי. אז הוא לא יודע מה מותר, הטריף, לא הטריף. צריך לדעת את ההלכות, מה הטריף ומה לא הטריף. אתן לכם עוד הלכה. למשל... אם זה יקרה בשבת, למי יתקשר? תבין, האדם צריך, אדם, עוד מה, אני תמיד אומר להם, איך אמר לי אחד הרבנים שלי, אמר, החוכמה בהלכה זה לדעת איפה יש בעיה ואיפה אין בעיה. זה כבר חצי בעיה, פתרת. אם אתה יודע איפה יש בעיה, יש כאלה שלא יודעים איפה יש בעיה בכלל. אז אפילו לא ידע שהיה בעיה. למשל, הדוגמה הכי פרקטית במגזר הכללי, שבשלוח חלבי בכלי בשרי, מה כולם עושים? זורקים את התבשיל, את הסיר משאירים. וזה בדיוק הפוך מההלכה. אם הכלי לא היה בן יומו, התבשיל מותר, הסיר אסור. לא, הם משאירים את הסיר ואת התבשיל זורקים. וזה הלכה שהם לא ידעו, הם לא יודעים שיש בעיה. ברגע שאתה לומד הלכה, אז אתה נזכר, אולי, הנה, למדתי פה אולי שזה בעיה הלכתית. לא בן יומו. בדרך כלל הסירים הרוב לא בני יומם. כפי שהרב דיבר, אבל לא בני יומם. לא בני יומם, נכון מאוד. אם זה בן יומו, אז גם בתבשיל אסור. אלא אם כן יש פי 60 בתבשיל כנגד הסיר, והשך כותב שזה דבר מאוד נדיר. רק בסיר גדול למתפנות דקות, כן? זה מאוד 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 נדיר. בכל אופן, אדם שלומד, גם אני אומר להגיד, כשאני מלמד את המשגיחי כשרות בהלכות של בשר וחלב, אדם הכניס כפית
חלבית לתוך סיר בשרי. עכשיו מסתבך, יש לו בעיה גם בכפית, גם בתבשיל, גם בסיר. אמרתי, רבותיי, זה לא בעיה. בתבשיל אין בעיה. קודם כל תחשבו, אתה אמרתי, זה לוגיקה פשוטה, זה אחד ועוד אחד. קודם כל, שאלה ראשונה שאתה צריך לשאול את עצמך, מה השאלה הראשונה? לא, לפני שישי. יפה, אם הכפית הזאת היא בת יומה או לא בת יומה? אם הכפית הזאת לא בת יומה, אז רק אתה מכשיר את הכפית, והסיר ותבשיל מותר, אז אין שום בעיה. ברגע שהכפית היא בת יומה, רבי משה, אז צריך בשישי. העיקר לא להיבהל, זה לא... לא להיבהל, זה תמיד, זה כל החיים, זה לא רק בזה. יפה, אני דיברתי על תוך סיר, תוך סיר על האש, זה דיברתי. יפה, הוא אומר, עוד פרמטר חשוב, נכון? אם אדם ירבב בכפית הזאת נס קפה בכלי שני, לפי הסתם במרן, זה אפילו לא נטרף, זה לא כלי חלבי, נכון? לא. זה כתוב בספר הציוני. הכל כתוב. אדם לא מביא עליו עם כל היום בספר. אני רוצה כל מה, לפני הספר שיחשבו, ואחרי זה יקנו. איך היה אומר הרב? קודם רסי, אחרי זה רשי. קודם אדם צריך לחשוב בראש מה הלכה, אחרי זה יסתכל. בשבת לא יהיה לו את הרב, יסתכל בספר, זה נכון. אבל קודם בבשר וחלב אדם צריך לחשוב, לא כל דבר נטרף, ולא כל דבר צריך לשאול את הרב. נכון, בתנורים, בדברים כאלה, היום שהמודרניזציה הכניסה לנו, אז זה יותר בעייתי. תנור קוביסטימר, תנור רגיל, זה יותר בעייתי, הבאנו גם דברים האלה בספר. אבל ברגע שהכפית הזאת היא לא בת יומה, אין שום בעיה בכלל. ואם הכפית בת יומה, והכניסו אותה פעמיים, כמה צריך, 60 או 120? 60. גם כן. 60, יותר מה שיש בעלי יכול להוציא. למה לא? כן, יש פה, זאת אומרת, 10 גרם חלב. נו, עד רבה, ואחרי עוד פעם 20 גרם. איפה אתה ב-20 גרם? פעמיים הוא הכניס את זה. רבותיי, לא עניתם לי לשאלה, אז אני אענה לכם על השאלה. רבי אליהו לא ענית לי על השאלה. שאלתי אם הכניס את הכפית פעמיים, צריך 60 או 120? מה? אומר פעם בעיה אחת, פעם לא פעמיים. איי, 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 מורה ורבותיי. נחלקו בזה השולחן ארוך והרמה. הרמה כתב, מה שאתם אמרתם, צריך רק 60, אין 120. אבל בא המהר"ן לשולחן ארוך ואומר תירוץ נפלא ביותר. שימו לב, הוא אומר, תגיד לי, אם, הוא מחלק בשני מקרים. הוא אומר, אם האישה הכניסה כפית בשרית בסיר חלבי, או הפוך, ופתאום, אוי! מה עשית איזה טעות? מתקשרת לבעלה או לרב. הרב, טעיתי, הכנסתי איזה. מה הרב אומר לה? יש פי 60? כן, יש פי 60. מותר. איפה היא יודעת? לא, יש, בדרך כלל יש. כתוב הפוסקים, כזה כמות של מים, יש כפי 60. לא, לא, לא כל הקו, רק מה שנדחב. רק מה שנדחב בכל. אוקיי. היא, בת בוחתי, הכניסה עוד פעם. אוי, הכנסתי עוד פעם, עוד פעם, אומר על הרב, הכנסתי, אומר על הרב, יש פי 60? כן, פי 60. זה במקרה, אומר מרן, אותה. שנגד מה? כנגד מה שנדחף בכף. זה אומר מרן, זה לא... אם נודע לה בין דחיבה ראשונה לדחיבה שנייה, למה? אומר, ברגע שנודע לה בין הדחיבה הראשונה לשנייה, התבטל האיסור הראשון לגמרי, הרב אמר לה יש פי 60, אמרה כן, נגמר, אין איסור, הכל בסדר, עכשיו יש פה פעם 60, 60. מההתחלה מצוין, נקודת התחלה, עשינו ריסטארט. אבל, אומר מרן, אם לא נודע לה בין הדחיבה הראשונה לשנייה, הכניסה פעמיים את הכלי, ורק אחרי פעמיים התקשרה לרב לשאול, אז עשית פה פעמיים איסור, פה תצטרך 120. זה אומר מרן, זה ההבדל, זה לא ידעתם את זה. זה לא ידעתם את זה, מוריי ורבותיי. בין, לפי מרן, מ-60 יש 120, אז אני חוזר. לפי הרמה אתם צודקים, יש רק 60. לפי מרן, תלוי. אם נודע לה בין הדחיבה הראשונה לשנייה, אם נודע לה בין הדחיבה הראשונה לשנייה, זה 60.
אם לא נודע לה, 120. אה? אין 180. לעולם לא יהיה 180. אמרתי, זה סברה עצומה. הרי אם נודע לה בין התחיבה הראשונה לשנייה, המקרה... לא נכון המציאות, במציאות, לא נודע, לא נודע. מה זה במציאות? במציאות עכשיו יש את הקפיד הזו, או כך, שהכניס אותו לתוך הקבירה בסביב. יש 60 ועד 60. אני מסביר. אני אתן לך עוד דוגמה. מה הדין? הוא שואל מה הסברה בזה. מאיפה מרן לקח את זה? הלכות שבת. אדם חילל שבתות, 20 שבתות. הוא לא ידע שיש כזה דבר שבת, הוא היה לא שומר תורה מצוות. פתאום חזר בתשובה, מה אומרים לו? חטאת אחד. אבל אם נודע לו באמצע השבת, הוא היה קצת לא שפוי, רדום, לא יודע, חילל שבת. לא ידעתי ששבת. טוב, אחרי זה אמרו לו עוד פעם, חילל את השבת, נודע לו. הגמרא אומרת ידיעות מחלקות. מה זה ידיעות מחלקות? ברגע שהייתה ידיעה זה חילק, זה שתי מקרים שונים. מה זה הנחות שנעשו? לא, אבל אני שואל למה לא השלישי, כמו שהוא אומר. כן, טוב, זה פוסקים. מה שאולם אומר זה או ניסור, מסלב, לא מסלב. כי נעשה פה עולם, ופה אנחנו צריכים שישים, שישים בתי. אני יודע שאין דבר ידיעים, אנחנו מעבירים איזה הגדרה אחרת, אז אומרים אולי... הוא לא בעלה את הכל, ואז יכול להיות שדבר שנפל סוף, דבר גדירה אחת, תוציא אותו לגדירה אחרת, זה גם שם בגלל שישים, כי אולי הוא כבר לא יתבטל, אולי הוא יכול להישאר, יש לו מה לא עושה. זה משהו ש... זה לגבי חנן, לגבי חתיכה נעשית נבלה, זה משהו אחר. זה לגבי חנן, חתיכה נעשית נבלה, זה משהו אחר. זה גדרים אחרים. פה מראה, אני יודע, הרבה תמיד בשיעורים אני מנסה להסביר את זה, והרבה אנשים מנסים להתווכח, מה הסברה, מה... זה סברה מתבקשת. ברגע שנודע לה בין תחיבה ראשונה לשנייה, זהו, התבטא לה איסור, זה מקרה חדש. אותם פי 60, אפילו אותם פי 60. אותם פי 60. אבל ברגע שהוא לא נודע, ושתי איסורים, שתי איסורים, זה 120. אבל לפי רמה תמיד יהיה 60. 60 זה לא הרבה. 60 בדחיפת כפית, לפי הפוסקים, זה בערך חצי קרוס, חד פעמי, יש כבר פי 60. אחד בדק את זה בארצות הברית, עשה לזה מחקר. אם זה סיר, כמובן שיהיה פי 120. ודאי, נכון, בסיר ודאי. אלא אם כן נכניס מצקת. טוב, נכניס מצקת. גם מצקת, זה לא... נכניס מצקת. או, איפה יש לנו באמת בעיה גדולה, אם אדם החליף מכסים, שם מכסה חלבי לסיר בשרי, ובמכסה, בקלות יכול להיות בן יומו. איך יהיה בקלות בן יומו? אם אתמול בישלת בו סיר חלבי, עם המכסה החלבי הזה, אז המכסה החלבי חלבי, זה נהיה בן יומו. שמת את המכסה הזה לסיר הבשרי על האש, מה הדין? צריך פי 60 בתבשיל כנגד המכסה. זה כבר רבותה, זה קשה מאוד. איך יהיה פי 60 במכסה, בתבשיל כנגד המכסה? צריך להיות ציר ענק. בשרים הביתיים שלנו, 2 ליטר, 4 ליטר, אין פי 60 בתבשיל כנגד המכסה. ולכן, אם החלף תסיר. לפי המשקל, אתה צריך לזרוק את זה? כן, לפי הספרדים, לפי המשקל. לזרוק את מה? את התבשיל? את התבשיל, כן. לא, אולי לעבוד. אלא עוד פעם, אם מחסה בן יומו. אם זה עוף, יהיה הרבה, שיהיה 60. אם עוף, נכון, אבל לא בטוח שיהיה לו פי 60. לא בטוח שיהיה פי 60. לא, יהיה הרבה עד שיהיה 60. גם, איך ירבה? בסיר קטן, איך ירבה? מה ירבה? מה ירבה? יעבור, ייקח את זה לסיר... יהפור את זה לסיר אחר, טוב, מנה חינם. ועושים עליו ירקות, ברק... טוב, זה לא מומלט, כי יכול להיות... יכול להיות שגם מטריף את הסיר השני. לא מומלט, לא הייתי ממליץ. לא הייתי ממליץ. אבל אחר כך, אתה מותר להרבות. כן, השאלה עוד פעם, נכון, אבל בעיה שאתה מעביר... מותר להרבות באותו סיר, כשאתה מעביר לסיר אחר, יש שיטות שומעות שגם אתה אוסר את הסיר ההוא. ולכן, לא מומלט לעשות. לא מומלט. יכול להיות שאתה אוסר... ברגע, מה אתה עושה? הטרפת את הסיר הזה, צריך להכשיר אותו. עכשיו, עוד סיר אתה רוצה להטריף ולהכשיר אותו? לא מומלץ. טוב, מורה ורבותיי. מחר יש לי שאלה. כן, מחר עוד שאלה, לפני שאנחנו מסיימים. כתוב בפרשת השבוע, כן. השם מתחילה בנדר. כן. כן. ואחר כך מלחמת מלחמת. כן. לפי הסדר הכרונולוגי, היה צריך להיות, אבל פנחס תקר את זה, את זרמאי וקושבי. כן. אז זה קשור למלחמת מדיין. אז זה צריך להגיע להגיע אחריו. אחר כך אישה, כתידו, נגד, תעשה מה שאתה רוצה, אבל זה קשור לזה. מה נגד קשור לזה? ומה
מה קשור לקורבנות שהציינו פרשת פנחס? מה קשור לקורבנות? הקורבנות ודאי קשורות, מחברות על מה שהם עשו. מה שהם עשו? קורבנות יש שם ראש חודש, מועדים, מה זה קשור למה שהם עשו? בסדר, אבל זה בגלל שעשו את ה... טוב, נגיד לך... עכשיו אני שואל אותך שאלה, אתה מסיר אותי בשאלה. בוודאי, כי באתי להגיד, אני שואל עוד קושייה ואני מקשה, תראו את השתי הקושיות. הטור אומר, ממתי אנחנו נוהגים להחמיר לא לאכול בשר? בין המצרים? מי? ראש חודש, לפי הרב עובדיה והבן איש חיים מבית, נכון? יפה. יש צדיקים, ככה הטור מביא, שנוהגים להתענות מבשר ויין, מי הוא זין תמוז? עד תשעה באב. אבל זה יחידים, זה בודדים, זה לא כולם, בודדים, בודדים. אומר, מי אלה? אלה ראשי המטות. לכן נשמחה פרשת נדרים שכתוב ראשי המטות לפרשת קורבנות. ללמדך שמי הוא אשר יכול לדור את עצמו ולא לאכול בשר ויין, מי ראש מי י"ז תמוז עד בין המצרים עד תשעה באב, זה רק ראשי המטות. לכן נשמחה הקורבנות לפרשת ראשי המטות. לכן לא סתם הקשיתי לך עוד קושייה, לחבר את שתיהם ביחד. השנה בית באב יוצא לנו שבת. א' יוצא ביום שישי, נכון או לא? ב' שבת, אז זה יוצא רק מג' האיסור. אז אין לנו השנה, אין לנו הרבה... ימי שבוע שחל בו. יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא לראות בשמחת בניין בית המקדש, התקדשנו, תפארתנו. הרב לא הגיע. נתן לנו אדרן. הזכות. אז יש באמת שלוש שיטות באכילת בשר. יש שיטה בי"ז תמוז, יש שיטה מראש חודש אב, ויש שיטה רק בשבוע שחל בו, או סעודה משגת. אנחנו מחמירים כמו השיטה האמצעית של ראש חודש אב. עכשיו, תימני שבא ואומר, מה? אני תימני. הסעודה מפסקת. מה אני עונה לו? אני עונה לו, אין בעיה, תגיד לי, אתה מקפיד על חליטה? לא, תגידו, תשאר תימני, למה? הרמב״ם כותב שבנוסף לשלושת השלבים של מליחת בשר, הדחה, מליחה, הדחה, יש עוד שלב. איזה שלב? חליטה. עכשיו, חליטה... חליטה צריכה להיות, לא שאתה מחמם את הבשר, לא. חליטה צריכה להיות... שהמים מבעבעים, ואז אתה שופר את הבשר. היום המציאות שלנו, רק מי שעושה שחיטה אולי פרטית, ביתית, זה יכול להיות. ברגע שאתה עושה שחיטה כללית, אין כזה דבר, זה דבר מאוד מאוד בעייתי. לכן, אדם לא יכול לקחת את הגמרא אומרת, ככולי בית שמאי וככולי בית הלל, מה ההמשך? אם אדם עושה כחומרות בית שמאי, חומרות בית הלל, הגמרא אומרת על זה, נאמר, הכסיל בחושך הולך. הוא לא יודע כמו מי ההלכה, עושה כמות. אבל אם אדם עושה כמו הקולות של בית הלל וקולות בית שמאי, מה הגמרא אומרת? רשע! איך הגמרא אומרת? רשע, כן, לא רציתי להגיד, אתם לא אמרתם, מה אמרתי? למה להגיד לו רשע? לא, אני אומר, זה הגמרא אומרת. לכן, או, לא אני אומר, לכן האדם צריך לדעת, אני אומר, האדם צריך לבחון את עצמו אם הוא אמיתי או לא אמיתי. איך אנחנו יודעים את זה? שואל הרב זילברשטיין, בכבוד. כבר עשינו אדרן כבר. אבל נסיים. הרב זילברשטיין שואל, פנחס בן אלעזר הרג נשיא שבט מישראל, מה קיבל? כהונת עולם, שמעון ולוי הרגו גויים, ערבים. מה אומר להם? ארור הפעם כי עז, ואתם כי קשת, מה? בואו למגיע, הרגו גויים. זה הרג יהודי קיבל פרס, זה הרג גוי קיבל כללה. מה התשובה? נו, אז מה? הם ענו לו תשובה. אחרונה יעשה את אחותינו, ענו תשובה. אלא אומר הרב זילברשטיין, ש? הקינה של הבנה שלהם. של? הקינה שלהם, הבנה שלהם ביוסף.
אז הוא אומר, מה האינדיקציה, רבי אליהו, מה האינדיקציה אם אדם עושה מעשה לשם שמיים או לא לשם שמיים? אומר, האינדיקציה אם אתה שואל את הרב. פנחס הגמרא אומרת, לפני שהוא עשה את המעשה, את מי שאל? שאל את משה רבנו. משה רבנו, לא יודע, את מה ההלכה? עשה. אבל שמעון ולוי שאלו את יעקב? לא, הכל היה מהלב שלהם. מי אמר? אולי זה לא דרכה של תורה לעבוד על גוי? תגיד את זה בלי תמילה. אם אתה רוצה לדעת אם אתה עושה לשם שמיים או לא, תשאל את הרב. אם אתה שואל את הרב והרב אומר לך מה לעשות ואתה עושה, אז זה לשם שמיים. ברוך אדוני אלוהינו. מי שרוצה ספר הזה, יש אפשר גם לתת כרגע. הרב.